quiero un Meg Royal. Yo también. El mío más grande. Yo también. Perdón, ¿vos te estás pidiendo lo mismo que yo? Vos te estás pidiendo lo mismo que yo. Me voy a comer un Meg Royal al Quejalín a otro McDonald's. ¿Al McDonald's de Israel? Yo también. Yo también. יאללה, לפני השמש. המורדים ופילת האורג יהיו למקדונלדס ישראל, ואופלת המורדים מחכה לכם שם עם עשרות פריטים במחירים מדהימים. רוצים לשבת הכי קרוב עליהם בהופעות בפסח? רוצים להיפגש איתם אישית? השלימו את האלבום עם האסים של מקדונלדס, וזה יכול לקרות גם לכם. זה החתימה לאלבום? כן. שוטה מניין!